מחקר חדש ומקיף בארצות הברית קובע עכשיו שנטילת אספירין על ידי אנשים בריאים, מבוגרים, כפי שעושים עשרות מיליוני בני אדם ברחבי העולם, לא מומלץ על ידי קרדיולוגים. New guidelines could mark a big change for those who take aspirin to prevent heart attacks and strokes. The American College of Cardiology and the American Heart Association are no longer recommending a low-dose aspirin a day for those 70 and older who have no prior history of heart attack or stroke. For those patients, they say the risk of internal bleeding outweighs any heart benefits. Shalom la Professor Chaim Dannenberg. שלום עודד, ערב טוב מירושלים. מנהל היחידה לקרדיולוגיה התערבותית, אני אוהב מאוד את המונחים ותכף נעסוק בהם, אבל אני רוצה לבקש ממך פרופסור, פעם אחת תחליטו כבר, כן אספירין או לא אספירין. אז כן, שאלה שאלתית, האספירין תרופה עתיקת יומין, תרופת פלא לכאורה, שמעבר ליכולת להפחתת כאב ודלקת, נמצא שבמינונים נמוכים שלה מפחיתה גם את קרישת הדם, ותרופה שאנחנו ממליצים בחום גם היום לחולים שלקו בליבם או חולים לאחר שבץ. השאלה הייתה האם האספירין במינון נמוך, אותו מינון שמפחית את קרישת הדם או מעט את קרישת הדם, האם האספירין במינון הזה מונע מחלת לב או מאריך חיים גם בחולים, לא בחולים, אלא בבריאים שמנסים למנוע מחלה. עבודות ישנות הראו אפקט מיטיב, השפעה מיטיבה של אספירין במינון נמוך, זכור מחקר הרופאים הבריטים לפני למעלה מ-20 שנה. באותה תקופה לא ידענו למנוע באמצעים אחרים מחלת לב. עבודות מודרניות, שלוש עבודות שהתפרסמו לפני מספר חודשים, אחת אחרי השנייה, כל אחת מהן למעלה מ-10,000 מטופלים. אנשים בריאים בסיכון למחלה פלילית, חולי סכרת, אנשים בסיכון עקב שלל גורמי סיכון אחרים, או פשוט אנשים מבוגרים מעל 70, בכולם, בצורה מבוקרת, אנשים עם ביקורת של פלצבו, אמבו, נמצא היה שנטילת אספירין לא רק שאינה מאריכה את חייהם, או מפחיתה משמעותית בעבודה אחת, הייתה מגמה להפחתת מחלת לב, אלא שעלייה וקוץ בה. במינון הנמוך שמעכב את קרישת הדם הייתה נטיית יתר לדימומים, ולכן ההשפעה הכוללת לא רק שלא הייתה מטיבה, אפילו הייתה מגמה לנזק. ולכן היום, או אתמול, יצאו הנחיות האיגוד האמריקאי, איגוד הלב האמריקאי. אני רוצה? האיגוד האמריקאי למחלות לב. אני רוצה לשאול אותך. בהמלצה שלא עוד ליטול באנשים בריאים אספירין, אלא רק בכאלה שלקו בליבם, כאן מדובר כבר על מניעה משנית. אני רוצה לשאול אותך, פרופסור דננברג, אז מה כן ימנע שבץ או התקפי לב, או מה שאתם קוראים מחלות קרדיו-וסקולריות, אמרנו שאנחנו אוהבים את המונחים האלה. מה כן, אם אספירין לא, מה כן יעזור לנו להימנע מאלה? מה שימנע והוכח כיעיל, זה לטפל בגורמי הסיכון עצמם. ראשית, אורח חיים בריא, שמירה על משקל גוף יעוט, פעילות גופנית סדירה, כלכלה, וכולנו יודעים מהי דיאטה בריאה או מה אינה דיאטה בריאה. מניעת עישון, ואני אחזור על זה ואומר פעמיים ושלוש, מניעת עישון, הפסקת עישון, שידוע כגורם סיכון לבבי משמעותי ביותר, טיפול ביתר לחץ דם, טיפול בסכרת, ומה שאנחנו יודעים יעיל מאוד, טיפול בדיסליפידמיה, ובעברית יתר שומני הדם. כאן, גם כלכלה, וכשיש צורך, גם בטיפול תרופתי סטטיני, אלה תרופות שאנחנו יודעים ומומלצות מאוד גם היום במניעה ראשונית בהפחתת מחלות קרדיו-וסקולריות. אני אתן לעצמי אבל לסיום שהיית ממליץ לכל אחד להתייעץ עם הרופא שלו, אם להפסיק ליטול את האספירין או לא, או להמשיך, נכון? חד משמעית, וחשוב לא להפסיק, לא להוריד את האספירין מהמדפים, ויש הרבה מטופלים כאלה שכבר לקו בליבם, כאלה עם סטנט בלב, כאלה לאחר שבץ, כאן הערך של אספירין גדול ואסור להפסיק, ולכן פנו לרופאים, פנו לקרדיולוגים שמטפלים בכם, לא לעשות צעדים חד צדדיים שהנזק שעלול להיות כרוך בהם גדול. אני רוצה להודות לך פרופסור דננברג, ובעיקר להודות לך על התפאורה, אני רואה ש הצלחתם
צייר אפילו את הלב שלי על המוניטור שלכם בחדר הטיפולים. פרופסור חיים דננברג, בטח... נעמת לנו. אתה לנו. תודה רבה.